שלום רב לכם, אנחנו כאן במשחק המרכזי בפורמט שלא ראיתם הרבה זמן בגלל המלחמה בעזה. הדירוג, כן? אנחנו מחזירים את הדירוג ובוחנים מי הם היו הפוליטיקאים המעניינים, החשובים והמשפיעים ביותר במהלך חודש אוגוסט. הפרשנים שלנו, אריאל סנדר, שלום לך אדוני. וברכה. עורך הדין יעקב ברדוגו, שלום לך אדוני. וברכה. וחברי ואמיתי יואב קרקובסקי, שלום גם לך. שלום, שלום. אני מקווה שהתגעגעתם, מאוד. שיש לכם הרבה מה לומר על הפוליטיקאים שלנו במהלך החודש האחרון. יואב, הדרבי, משחק חימום שלך. אז בימים כל כך חמים של קיץ צריך משחק קירור, אבל בצורך העניין במשחק החימום שלנו אנחנו מתחילים עם הדרבי, והדרבי הוא משולש. אריה דרי, נפתלי בנט, אביגדור ליברמן, ש"ס מול ישראל ביתנו והבית היהודי. ש"ס רוצה לעבוד אלטרנטיבה. ש"ס קיימת? ש"ס קיימת, היא תתחיל לבעוט בקרוב גם. אתה תראה ואתה כבר שומע את אריה דרי. למה אריה דרי אמר לך שהיא הולכת לבעוט? לא. הוא לא תיבעט, אל תדאג. אריה דרי רוצה להיכנס לקואליציה תחת בנט וליברמן. אתה לא ראית את דרי מגבי ראש ממשלה כמו שהוא גיבה את בנימין נתניהו? זה קצת מביך, אני מודה. כן. ואת מי הוא תוקף? את שרי הקבינט? הוא אופוזיציה, והוא תוקף את שרי הקבינט שהם לא מגבים את ראש הממשלה. קוראים לזה זחילה, קרקובסקי. כן, אז הוא זוחל, זוחל, זוחל. הוא לא בועט, הוא זוחל פנימה. הוא זוחל פנימה. הוא זוחל פנימה, ויחד איתו לא מעט מחברי סיעת ש"ס. ואני מניח שגם אלי ישי ישמח לחזור להיות שר, לו רק יצויר התרחיש ונתניהו יוכל לדחוף. מה ברדוגו? הדרבי שלי זה אביגדור ליברמן נגד בנט, ניצחון מוחלט לבנט. בנט שם את ליברמן תוהה, לא יודע לאן פניו מועדות. הוא כבר לא בימין, כי בנט אגף אותו, וגם לקח את הקולות מהימין. ליברמן מנסה לייצר ברית עם האח החדש, יאיר לפיד, אם אני ממשיך את הדברים של קרקובסקי, כדי לבלום את הכניסה של דרי פנימה. הוא לא יודע אם הוא ימין, אם הוא שמאל. בנט היכה שוק על ירך את אביגדור ליברמן במלחמה הזו, ולקח את הקופה של הימין. אבל עדיין ליברמן מחזיק את הממשלה הזאת במקומות מאוד מאוד רגישים, אל תשכח את זה. אביגדור ליברמן מחזיק את הממשלה, הכוח כרגע שנמצא בכנסת, שאביגדור ליברמן מספר החכים שלו, הוא לא הכוח שיש לו בציבור, הוא מבין את זה, ולכן הוא משחק על כל המגרש, הוא לא יכול לצאת לפחות כאלה. עוד מעט אני אראה לברדוגו איך אני הופך אותו, אבל נגיע לדרבי שלי, שהוא גם דרבי מעניין, הוא שונה, הוא יאיר לפיד הפוליטיקאי מול יאיר לפיד שר האוצר. זה הולך להיות דרבי אחר, אולי בפיצול אישיות טיפה. אורי שני נגד יאיר לפיד. האם אמרת, האם יאיר לפיד... מי העניבה האדומה, שר האוצר או יאיר לפיד? אדומה זה לא בשבילנו, אנחנו מכבי. יאיר לפיד, שר האוצר, צריך להעביר תקציב 2015. אם הוא מתייחס למבצע כמו ששר אוצר צריך להתייחס, אז מגוון פעילויות, ממיסוי מסוים על האזרחים, ודרך קיצוצים משמעותיים. אז אתה אומר בעצם שיאיר לפיד באיזשהו מלכוד עכשיו. מאוד גדול. כי יאיר הפוליטיקאי שם את כל יהבו על דבר אחד בלבד, שעוד מעט נדבר עליו, וזה מע"מ אפס. אוקיי, הדרבי שלי, בנימין נתניהו מול נפתלי בנט. מאותם סיבות פלוס מינוס שברדוגו הציג בקרב הזה של ליברמן מול בנט. אני חושב שבנט לקח את הימין לידיו. לא משנה מה הוא עושה, הוא לוקח עוד מנדט ועוד רבע מנדט ועוד חצי מנדט. אבל השאלה הגדולה היא האם בסופו של דבר הוא יכול גם לספק תשובות אמיתיות, חוץ מכותרות שראינו במהלך המבצע. ממשיכים הלאה. הגול עצמי, ברדוגו אתה תהיה ראשון. הגול העצמי הוא מעל לכל ספק יאיר לפיד. אפס, מע"מ 0% לא עבר. כישלון טוטלי זה היה הראש חץ שלו. במלחמה הזו, שכל סדר היום החברתי התהפך, סדר היום המדיני, יאיר לפיד לא מצא, לא מימינו ומשמאלו, הוא לא נמצא שם, הוא לא ידע לדבר, יאיר לפיד לא בגול עצמי, אלא בהפסד טוטלי. סנדר. טוב, אצלי יאיר לפיד מככב גם, ואני לא אחזור על מה שברדוגו אמר, אני אגיד רק דבר אחד, צדקנות ותעמולתיות, על נושא ספציפי, לשים את כל הביצים בסל אחד שנקרא מע"מ אפס, מבחינתו של יאיר לפיד זה כישלון אחד גדול, ראה ערך אבא שלו, זיכרונו לברכה, טומי לפיד, שיצא מהממשלה של עצמו על הנושא של, גוש קטיף בגלל כניסת החרדים, והפסיד את כל המפלגה. קרקובסקי? אביגדור ליברמן, איפה שר החוץ? אני לא מוצא את שר החוץ, אין שר חוץ למדינת ישראל בימי מלחמה. שר החוץ נשאר בארץ, קרוב מאוד לבונקר,
שר החוץ לא מנהל את מדיניות החוץ של מדינת ישראל. שר החוץ צריך לטפל במדיניות החוץ. השרה ציפי לבני הביאה שרי חוץ במבצע הקודם לארץ. במלחמת לבנון השנייה, שהייתה לא יותר פשוטה לישראל מבחינת התדמית הבינלאומית שלה. שר החוץ עוסק רק בדבר אחד, ירי בתוך הנגמש כלפי ראש הממשלה בנימין נתניהו. אולי הוא חושב שכך הוא יצליח לגבש איזשהו כל אחד או שניים מהבית היהודי. אני חושב שזה לא יצליח. זה תסכול, זה לא, זה רק תסכול שלו. תשמעו, אני בגול עצמי יוצא קצת מגבולות מדינת ישראל, לתוך עזה. ודיברנו בימים האחרונים הרבה מאוד על ניצחון, תמונת ניצחון, אז אני נגד הבכי והנהי, ולדעתי הגול העצמי הוא של חמאס, של אסמאעיל הנייה, של משל, של אותם אנשים שרוקדים על הגגות בעזה ומזייפים ניצחון. אז כן, הנייה לדעתי חטף מכה חזקה מאוד, אנחנו עוד נראה את זה בתקופה הקרובה. זה דף המסרים, זה איזשהו דף מסרים. לא, שום דף מסרים, קצת שכל ישר אני חושב, קצת שכל ישר. 100%. כובש ישר, סנדר. טוב, אחרי שחבריי סנטו בו כל כך הרבה, אז אני שם את איווט ליברמן ככובש השער, ואני אסביר את עצמי. שער עצמי, סדר, אני רוצה שתבינו, סדר היום, לבחירות הבאות, כולם, ברור להם שהנושא יהיה המלחמה שהייתה. ליברמן, שאלה לפני... שאלה אם אתה היה בחירות אליי. ממש לא. טוב, זה הדעה שלי, ואני אומר לכם שכאשר תסתכלו איפה היה איווט ליברמן לפני מבצע שוב ורחים, ותסתכלו בסקרים היום איפה ישראל ביתנו עם 8, 9 ואולי 12 מנדטים, תבינו שאיווט ליברמן עשה את הקפיצה הגדולה ביותר פוליטית. עזבו ציבורית, פוליטית מכולם. בדוגו? כובש השער שלי זה השר גדעון סער, ולו בגלל... חוק השבת שהוא הצליח להעביר אותו למרות המחאות מול ראש עירייה מאוד חזק רון חולדאי שאיים עליו וגדעון סער לקח את הנימוק המרכזי של שמירת החוק דווקא בלי כל מה שניסו להדביק לו הוא העביר את החוק, העביר אותו בצורה אפילו יותר משקטה מעוררת כבוד גם ההתנהגות שלו במלחמה למרות שהייתה לו ביקורת על ראש הממשלה הוא עשה אותה במינון וטעם גדעון סער מתבלט, זה לא פעם ראשונה שאנחנו אומרים את זה. השאלה אם בקרב מול בוגי יעלון. ב-100% הוא מנצח אותו. אין בוגי. גדעון סער, בוגי. גדעון סער, בוגי יעלון, גדעון סער 3-0. הנה, כובש השער, נתת לי להנחתה. משה בוגי יעלון, איפה הוא היה לפני המבצע הזה? איפה הוא בכלל היה לפני המבצע הזה? איפה היה במבצע? שר ביטחון תמיד 90%. והמבצע הזה באופן, זה אגב לא נכון לגבי אהוד ברק, הוא הוכיח שאפשר להיות גם שר ביטחון עם תדמית שלילית וגם שאול מופז. אבל משה בוגי יעלון מוכיח במבצע הזה את המעבר, את השינוי האסטרטגי המדיני, את השינוי המדיני שאולי הוא עובר. שוב, זה המשפט הקבוע של אריאל שרון, דברים שרואים מכאן, לא רואים משם. אני רוצה להזכיר את הביקורת הקשה שלו על עמוד ענן הקצר, הלא ממצא, והוא אמר את זה אז בישיבות הקבינט כשר לעניינים אסטרטגיים. והנה, כשהוא יכול לנהל את העניינים האסטרטגיים, הוא הולך עם נתניהו. אוקיי, תודה, קרקובסקי. וכובש השעה שלי ממש בקצרה, הוא אבו מאזן. אותו אדם, אתם זוכרים, שאמור שהוא טרוריסט, לא פרטנר, אפשר לדבר איתו, הוא לא שווה שום דבר, הוא סמרטוט. אתם ראיתם את כל העולם, איך הוא ירד על הברכיים, אבו מאזן, בוא תציל אותנו במעברים. אני חושב שבעניין הזה, כן, מר ברדוגו, אבו מאזן מרוויח הרבה מאוד נקודות, והופך לציר הכי שפוי בשכונה הכי מטורפת בעולם. רלוונטי כן, שפוי לא. רלוונטי, נו מה, לא מספיק? לא מספיק? זה לא יחזיק הרבה זמן. לא יחזיק. תרשה לי לחלוק על זה. לחלוק ולא יחזיק הרבה זמן. משחק החימום שלנו חימם אותנו מספיק. רצים אל הדירוג. טוב, עכשיו נדוק את חברי הכנסת, ואתם יודעים היטב שפוליטיקאי שלא מדבר ולא נשמע, שום דבר לא שווה אם הוא עשה, גם אם הוא עשה הרבה. ולכן מני אברהמי, מחברת יפעת מביא לנו את דירוג הח"כים המדברים והפטפטנים ביותר בתקשורת. הנה. שלום אטילה וצוות הפרסנים, ונעבור לדירוג חברי הכנסת. התוצאות האלה רבותיי הם כאלה 90's. זה כזה שעות ה-90. אגב, הוא אמר לכולם, נחמן שי, תשתו מים. נחמן שי, מי היה מאמין? מדהים, אוקיי. עכשיו, מה אתם חשבתם? אתם, הצופים שלנו, וכל ישראל בעצם, מה אתם חשבתם על הפוליטיקאים שלנו, הח"כים? הנה, מנחם נזר מחברת פאנלס פוליטיקס, עם הסקר לחודש אוגוסט, מנחם אליך. שלום לאטילה ולצוות הפרשנים.
הנה שלושת המקומות הראשונים בדירוג חברי הכנסת בסקר פאנלס פוליטיקס לחודש זה. אוקיי, תוצאות מאוד מעניינות ולא ביטחוניות, קרקובסקי. לא, לגמרי לא. אגב, שלי יחימוביץ' דיברה הרבה מאוד בעניינים הביטחוניים מדיניים, אבל הדירוג שלי, כן, הדירוג שלי מתחיל דווקא מבולטות לגנאי. סגן שר הביטחון, כבר יש לומר לשעבר, דני דנון, הוא ניסה לעשות הכל כדי להתבלט בתקופה האחרונה. אני חושב שהדבר הזה עושה לו יותר נזק מאשר תועלת. לטווח הרחוק, בסופו של דבר הוא יתברר כצעקן, הוא צריך לנסות לשנות דיסקט. זה שהוא בולט, לא טוב לו. יצחק הרצוג, ראש האופוזיציה, שהיה הגיבוי הרחב ביותר לראש הממשלה רוב ימי המבצע. אתה יודע, פעם כן, פעם לא, לפי מצב הרוח ומזג האוויר. הוא עושה את זה ממלכתי, הוא עושה את זה נכון, הוא לא עושה את זה צעקני, הוא עושה את זה אחראי. עד הרגע שהוא קרא לבחירות אחרי. בחירות, ראש אופוזיציה, ראש אופוזיציה צריך לקרוא לבחירות. זה תפקידו. לא בעת מלחמה. אני חולק עליך. ראש אופוזיציה לא בעת מלחמה, לא יכול לקרוא לבחירות. בשלהי המלחמה הוא עושה את זה. לא שלה, יכול להיות אחרי. מי ידע איזה שלהי? מתי? נכון. אפילו עכשיו אנחנו לא יודעים שאנחנו אחרי. יצחק הרצוג, לדעתי, בולט לטובה. הוא המקום הראשון, האיש שהוא היום המבוגר האחראי בכלל בפרלמנט וגם באופוזיציה, קוראים לו איתן כבל. האיש שבסוף מושב הקיץ של הכנסת... הוא רק בן 55, קראת לו המבוגר האחראי. הוא המבוגר האחראי של הכנסת הזאת. הוא הצליח לעזור לקואליציה בשיתוף פעולה של האופוזיציה, להעביר שורה של חוקים חשובים. הוא יודע לנהל את סיעת העבודה ואפילו לעבור את משבר הנשיאות שהיה מאוד לא חשוב. בגלל זה הוא הריץ לנשיאות את שטרית ונכשל, בגלל זה, זה בחודש ובחודשיים האחרונים. בסדר. איתן כבל, איפה הוא הצליח בעניין הזה? איתן כבל. באימור השני שלו, מי דליה איציק, מי עבור בין דליה איציק לא היה באימור שלו. דליה איציק לא היה באימור שלו. בסיבוב השני בכל הנפילות האלה. אוקיי, מר ברדוגו, הדירוג שלך. סליחה שקטעתי אותך, קרקובסקי תקטע אותי. חברת הכנסת אליזה לביא אצלי במקום השלישי, ולו רק בגלל הרגישות של החוק שהיא מנסה לקדם, או של היוזמות שלה, לגבי החברות של החללים. הסיפורים האלה של נשים צעירות שנשארות ממש כמעט אגונות, כשהחברים שלהם נהרגים במלחמה, היא הרימה את זה, שמה את זה בראש סדר היום, בשבילי זה כל הנקודות... היא הקול האותנטי של יש... הנשי של יש... לא להפריע, בבקשה, כזמן שעלו קצר. מקום שני. במקום השני, יושב ראש ועדת הכספים, ניסן סלומיאנסקי, שעשה בית ספר לכל סיעת יש עתיד, בכל חוקי המעם 0%, וגם בשליטה שלו בחברת כנסת הצעקנית הזו, הצעירה של מפלגת העבודה, שהוא לומד להכניס אותה לתוך הסדר. סתיו שפיר קוראים למר בזו, אל תהיה כזה ציר. ברח לי השם, טוב שהזכרת לי. חבר הכנסת ניסן סלומיאנסקי בולט, וראש ובראשון לחקים, חבר הכנסת יריב לוין, שלימד בית ספר את הפוליטיקה הישראלית, שם את יש עתיד, בנה קואליציה עם החרדים, עם... אריה דרי וגפני והסיעות החרדיות ייכנסו לממשלה הזו, הגשר יהיה הגשר שבנה יריב לוין. תודה, סנדר. טוב, אני אתחיל ממספר 3, זהבה גלאון. כן, אני גם רוצה לתת לאישה הזאת על האומץ הפוליטי. אתה יודע מה, אני שם לך לייק. ואני מעריך את אומץ פוליטי. למרות שבוז'י אמר שהוא לא מגיע להפגנה, ולמרות שבתוך הסיעה שלה אמרו, אל תעשי הפגנה, הצליחה להביא 15,000 איש לכיכר, ועשתה את זה רק על ההפגנה השמאלנית הציונית, שפו, 2. אני נתתי ל2, לסיעת גל, ההפך ממך, לגפני ליצמן. גפני ליצמן בתוך ועדת הכספים מנהלים וניהלו את הקואליציה כבתוך שלהם. הם הובילו, מי שהיה בכל הדיונים של מע"מ אפס ושאר הדיונים, השניים האלה, מנהלים את ועדת הכספים בתוך הקואליציה ובאופוזיציה בצורה מדהימה, ותראו את חוק מע"מ אפס כדוגמה. הראשון. ובמקום הראשון, ראש ועדת החוץ והביטחון, זאב אלקין, בעתיד ובעוד חודש וחצי, יושב ראש הקואליציה. האיש החזק בכנסת. האיש החזק, חזק במלוא עוזו. גם בתור יור ועדת חוץ הוא היה מדהים. הוא היה מדהים, תוך נורטיים. ואתם תבינו מה הוא עשה. הוא הביא, הוא פתר לראש הממשלה את ועדת החקירה הבאה. הוא הביא את ועדת החקירה אליו הביתה, כדי לשמור על ראש הממשלה. לא תדאג, לא תהיה ועדת חקירה. ואנחנו... לא תהיה ועדת חקירה. לא תהיה ועדת חקירה, אין על מה שתהיה ועדת חקירה. תודה רבה, סנדר. השלישייה שלי. זהבה גלאון, אני מסכים, יושבת ראש מרץ, לא בגלל ההפגנה אגב,
כי היא הייתה קול אחר, ומותר שבדמוקרטיה יהיה קול אחר. גם אם הוא נורא מעצבן חלק מהדעת. בדיוק, גם כשהתותחים רועמים, וגם כשזה מעצבן מישהו, וגם כשהפופוליזם והפטריוטיזם המטורף הזה לוקח את כולנו כמו גל, כל הכבוד לזהבה גלאון על הקול השונה, והיא לא נשברה אגב, כל הכבוד לזה. מקום שני, דני דנון, אתם יודעים למה? רק בגלל השואו. שווה. מקום שני מגיע לו, האיש... שילך להבימה, מה הוא בא לכנסת? אני נתתי עוד לגנאי, אתה נותן לו תזכור. האיש הזה הצליח לבוט את עצמו החוצה במשרד הביטחון. זה פשוט לא יאמן. ותחשוב מה היה קורה אם הוא היה מתפטר מתפקידו ולא מפוטר מדי. זה יכול היה להיות משהו אחר. צחוק, צחוק. זלזלו, זלזלו. בתוך קבוצה מסוימת. נתניהו לא יושב טוב על כיסאו. רבותיי, בתוך קבוצה מסוימת בליכוד. בתוך הליכוד. אין בתוך הליכוד, במקומות מסוימים, הוא רק התחזק. נכון. הוא במקום הראשון, סתיו שפיר. מי היה פה נגד? מה, ברדוגו, כן, זה אתה. סתיו שפיר הצעקנית, כל הכבוד לה גם על זה. היא הצליחה לבלום את המעם אפס, אם אני לא טועה, וגם עוד כמה מהלכים. היא בלבה את מעם אפס? אני אגיד לך מה, אל תתבלבל. היא כל שונה, היא כל אחר. כל אחר, נכון. לא מעם אפס, אבל בדברים אחרים היא בהחלט עושה... בסדר. קיבלתם? אצלנו לא שם. תודה רבה. עטילה לא מתאים לך. טוב. אני ראיתי את הכל. רצית להרים להנחתה תוך כדי תנועה לא הלך. חייבים לרוץ על הסיכום של החקים. בואו נראה ממקום ראשון, שלישי, סליחה. נחמן שי מתברג לדעתי לראשונה בדירוג שלנו. מקום שלישי, מקום שני. בוז'י הרצוג, יושב ראש האופוזיציה, הוא במקום הראשון. זאב אלקין. קאמבק מטורף לזאב אלקין, וזה עוד לפני שהוא נהיה בכלל יו"ר הקואליציה. תראה כמה היה שווה לעזוב את משרד החוץ בשביל זה. חייבים לרוץ קדימה. אגב, התוצאות, אל תשכחו, זה התוצאות שלנו הפרשנים, פלוס אתם עם הסקר ודאטה קהל. ממשיכים על הלצרים. חייבים לרוץ קדימה. מני אברהם עם התוצאות של התקשורת. מני אברהם, חברת יפעת, בבקשה. נעבור לדירוג השרים. כן, אין ספק שהמלחמה עשתה את שלה, ועכשיו אל הסקר. מה אתם חשבתם על השרים שלנו? בואו נראה, זה יהיה מעניין. בבקשה, מנחם לזר, חברת פאנלס, עם התוצאות של הסקר, בבקשה. שוב שלום לכם. פאנלס פוליטיקס. הנה שלושת המקומות הראשונים בדירוג השרים בסקר פאנלס פוליטיקס בחודש זה. שימו לב, זה היה סקר דת קהל, בקרב יותר מ-1,000 איש התוצאה הזאת נבדקה. מדהים לדעתי שבוגי יעלון במקום הראשון, כי הוא נעלם לגמרי בחודשיים. מדהים במקום השני, שלושה שרים. סנדר ראשון. 100%. אצלי, השרים. מקום שלישי, גלעד ארדן. לא דיברנו עליו בכלל. גלעד ארדן מבחינתי השר ששדרג הכי את עצמו בתוך המבצע הזה. הקבינטיסט. הקבינטיסט. בכל מקום, השר מהקבינט, מקבל את הביטוי שלו, קורא תיגר לראש הממשלה, אבל משמיע קול אותנטי וברור ואחר ושונה, בשביל זה הוא מקבל דירוג. מקום שני, מאיר כהן, שר הרווחה. אפשר מהר מאוד להיעלם, הרבה שרים נעלמו בתוך המבצע הזה. מאיר כהן רץ מעיר לעיר, מכפר לכפר, לא היה יום אחד בבית, נמצא בכל המקומות. אני מציע לך לא להתרגש מזה, הכפרים היו ריקים, הערים היו ריקות. זה לא משנה. יש יובים התרגנו. שר עבודה ורווחה, מה? ישנם שרים, דווקא במקומות כאלה, שלא ראית אותם ולא שמעת אותם. מאיר כהן עבד. ובשביל זה מבחינתי הוא מקבל ציון, ומספר אחד... אני חושב שאי אפשר שלא להתייחס אליו נפתלי בנט. המבצע הזה מקיים את המשפט, מי שאוכל בערב שבת, בסוף גם יוכל, מי שמבשל או מכין את עצמו בערב שבת גם יוכל בשבת. אוקיי. האיש עובד נכון בתוך הפוליטיקה הישראלית, ורק לתזכר שהוא בקדנציה ראשונה, שנה וחצי בתוך הכנסת והממשלה, וכבר מישהו כבר, אתה יודע, סימה קדמון ונחום ברנע, כבר מדברים עליו ממשלת בנט. מי חשב בכלל? זה בגלל ישראל היום, זה ממש... תאמין לי, לא סימה קדמון ולא אנחנו תומכים בו, אידיוט אחרונות תומך בו, בגלל ישראל היום. לא דיברתי על תמיכה. אוקיי. עזוב. ברדוג, בבקשה, השרים שלך. שר הביטחון, משה יעלון במקום השלישי, שר ביטחון, ניווט את המערכה הזו, היה שותף למשילות של בנימין נתניהו,
אי אפשר לקחת את זה בתקופה כזו, בוגי אלון במקום השני, השלישי. מקום שני. במקום השני, גלעד ארדן, אמר חברנו סנדלר, גלעד ארדן שדרג את עצמו, אבל אני אומר את זה יותר בגלל חוק רשות השידור, שעבר בתקופה הזו, וזה השדרוג היותר גדול, יותר מאשר חבר קבינט. ועוד הערה הקטנה לגלעד ארדן, אם הייתה אתמול הצבעה בקבינט, הוא היה מצביע בעד ראש הממשלה, כי הוא לא יכול להיות אחרת. בראש ובראשונה, במקום הראשון, בנימין נתניהו, המשילות שהוא מפגין מעת חטיפת הנערים, עבור במלחמה, עד אתמול, הוא כבר לא ראשון בין שווים בין שרי הממשלה, הוא ראשון מעל כולם. בנימין נתניהו הוכיח משילות טוטלית. אתה לא מתרגש מהסקרים נגדו? ממש לא. אין אף אחד שיכול לעלות אליו למגרש ולשחק מולו. תודה רבה. במקום השלישי, נפתלי בנט. הוא בולט מאוד, הוא משמעותי מאוד, הוא כל אחר, הוא מאתגר את ראש הממשלה, אבל הוא במקום השלישי אצלי. כי אני חושב שבמקום השני, והוא משמעותי עוד יותר, הוא באמת האיש שעשה ברית אסטרטגית במהלך המבצע הזה עם ראש הממשלה, ולא הייתה לו גם ברירה אחרת. משה בוגי יעלון, שר הביטחון, הוא שר ביטחון, הוא נמצא גם בשטח, הוא מנהל את המבצע הזה, והוא גם משנה את התפיסות המדיניות שלו והביטחוניות שלו בהתאם לתפקיד הבכיר שאותו הוא ממלא. המשפט הידוע, ובנימין נתניהו ראש הממשלה. אני אגיד כמה דברים. הוא לא האדם הפוליטי החזק במדינת ישראל. מצבו בתוך הליכוד גרוע, המצב הקואליציוני שלו גרוע, אחרי ההסדרה שהוא עושה עם החמאס, הוא צריך לעשות הסדרה קואליציונית. ובכל זאת, ראש הממשלה בנימין נתניהו הוא כבר נפרד מביבי. ביבי היה חי על פי סקרים, וראש הממשלה נתניהו חי על פי מציאות מדינית, והדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי מבחינתו, הוא שינה מדרכו, הוא באמת המבוגר האחראי המשמעותי במערכת הפוליטית, ולמרות התקופה הקשה שהוא עובר, ראש ממשלה, ואין לו כרגע, חלופה אמיתית. תודה רבה, קרקובסקי. זה הכי חזק במערכת הפוליטית, כי אין לו חלופה, נקודה. ועדיין... מובל בחלק לא קטן מהמדיניות על ידי יאיר לפיד עם גלעד ארדן ושרים אחרים. אני אגיד לך משהו, אז מר נתניהו מוזמן אגב להתערב במה שהוא רוצה, הוא לא עושה את זה. נכון. נותן לכולם להתנהל. נכון, זה סך הכל להרים לפניו. לא מאפיין אותו. מוזר, אבל זה מה שקורה בקדנציה הזאת. אוקיי, הנה הדירוג שלי. מקום שלישי, השר לביטחון הפנים יצחק אהרונוביץ'. הזכירו פה את מאיר כהן בתור מי שהסתובב בכל מקום, אז שימו לב. חבטנו בו בגלל המשטרה ובגלל דנינו, אבל השר אהרונוביץ' הסתובב כמו מטורף גם הוא בדרום, התייצב במקומות הכי קשים כאשר כולם נעלמו, חטף את הביקורת, חטף את חצי הכעס של התושבים, על זה אני נותן לו שפו וגם דיבר לעניין, אני נותן לו את המקום השלישי. במקום השני, אין ספק, תגידו מה שתרצו, כל אחד פתאום נהיה רמטכ"ל במדינת ישראל, כל אחד נהיה שר הביטחון וראש ממשלה, וכולם יודעים איך לנהל מלחמה מול חמאס. אז כן, יש שר הביטחון במדינת ישראל, שמו משה יעלון, הוא היה שם ב-60 ומשהו ימים האחרונים לצידו של ראש הממשלה, הדברים התנהלו מדהים בעיני הרבה מאוד אנשים, אי אפשר רק לתת ציונים לגנאי כאשר אתה נמצא בחזית, יתכבדו אלה שמבקרים והלכו לעשות את העבודה. ובמקום הראשון, הסכמה כוללת, יש לדעתי, סביב בנימין נתניהו, ראש הממשלה. לא זאת בלבד שאין לו תחליף כרגע ואין לו מתחרה כרגע. בסופו של דבר, האיש הזה ניווט בניגוד לרוחו ולעמדתו ולאופיו. בניגוד לבייס שלו, בייס הבוחר. ולפטנותו מן העבר. ובניגוד ליריות נבונה, מתוך הנגמה של שרי נכון, הקבינט שירו עליו. הוא ניווט בצורה נבונה. בתוך שכונה מטורפת ובתוך מצב בלתי אפשרי. פשוט ככה. ולכן המקום הראשון. אין לנו זמן ולכן הנה הסיכום של שלושת השרים הבולטים. שימו לב במקום השלישי שניים, בנט וארדן, שניים שיש הסכמה שידרגו את עצמם דרמטית. במקום השני, שר הביטחון אין הפתעות ובמקום הראשון, ראש הממשלה בנימין נתניהו מוביל את הטבלה גם בסקרים, גם אצלנו הפרשנים. רבותיי, השקלול, שימו לב, בואו נראה את זה עוד פעם, מקום ראשון, אלה המובילים, הליכודניקים, זאב אלקין בחקים, נתניהו, ראש הממשלה, סיכום קצר, כל אחד משפט רק, ממש. רק שם אחד שלא נאמר כל התוכנית הזאת, מי? כחלון. כחלון, מדהים. הוא לא היה רלוונטי. הוא בעצמו הוא הודה ומודה שכשיש מלחמה הוא כרגע לא רלוונטי, בימים הקרובים הוא יהפוך שוב להיות רלוונטי, מבטיח לך. כן, ברדוגו. כחלון, רק במשפט אחד למה שאמרת, כחלון לא יהפוך להיות רלוונטי, לא בימים הקרובים ולא בעתיד, הוא ימשוך את עצמו קדימה, הוא לא יהיה רלוונטי. לא יהיה רלוונטי, כי אנשים מוצאים... לסיכום... אתה יודע מה הציבור גילה? שמאל וימין, כולם מטפלים אותו דבר בחמאס. עכשיו תביא לי את הקופה. אני רוצה להגיד... תן לי רק לסיים, המלחמה הזו... אני רוצה להגיד, הדבר הכי גדול שקרה בה, זה הגילוי הזה שהעם כבר לא
מאמין לנותני הדעה, העיתונאים האלה, שבמקום לתת ידיעות נתנו את דעתם ואת רצונם, זה נפל. קרקובסקי. אז אני אביע את דעתי כעיתונאי, ועמדתי כעיתונאי מתכתבת עם הדברים האלה, אתה אמרת לא הוזכר כחלון. כחלון הוא כיפת ברזל בפני בחירות. הוא האיום הגדול ביותר בפני כל הכנסת הזאת, הכנסת ה-19 בפני בחירות, וזאת הסיבה שאם לא היו בחירות, שימו לב, הסיבה היא משה כחלון. אני לא מסכים איתך בעניין הזה. ממש לא, ממש לא. כחלון לא כיפת ברזל ולא כלום, וכחלון כשיגיע לבחירות, המספרים יהיו אחרים. יואבי, אני לא חושב שכחלון כרגע מגדד למישהו, אבל אני רוצה להגיד לך משהו אחר. אין בחירות בפתח. נכון. לא בשנה הקרובה. יואב קרקובסקי, יעקב ברדוגו, עורך הדין יעקב ברדוגו, אריאל סנדר, רבותיי, נענתם לי, איזה כיף לחזור לדירוג, זה אומר ימים של שפיות. ותודה גם לכם שהייתם איתנו במשחק המרכזי, הדירוג נהיה כאן גם בשבוע הבא, עם סדר יום חדש, רק במשחק המרכזי, רק בערוץ הכנסת. ביי ביי.